אז אם אתם עוקבים אחרי הערוץ בשבועיים האחרונים, אתם יודעים שאני ממש אוהב לצלם. אני עושה את זה גם בשביל הכיף, גם שאין צפיות, כמו שכבר ראיתם בערוץ, וגם שיש הרבה מאוד צפיות, כמו שכבר ראיתם בערוץ עם הצוללת לאחרונה. אבל בשורה התחתונה אני מאוד אוהב את הציוד צילום שלי, ויש לי ציוד צילום שאני באמת משתדל להשתמש בו בצורות הכי אפקטיביות ויעילות. ובדיוק בגלל זה היום אני אדבר איתכם על השדרוג האולטימטיבי ל-DJI Osmo Pocket, שאני משתמש בו בשביל לתפוס את אותם סצנות או שוטים שהם קצת מוזרים, מזוויות שונות, מיוצבות וכאלו, והיום אני יכול להשתמש ב-Osmo Pocket בצורה הזו. זה בעצם מקל סלפי חדש ש-DJI יצרו. אני קצת שדרגתי אותו, אני אדבר על השדרוגים האלו ואני אספר לכם למה זה כנראה השדרוג האולטימטיבי ל-Osmo Pocket ומה אני קצת לא אוהב ואני מצפה ש-DJI יתקנו. בואו נתחיל. אז מה קורה חברים? אני צביקה וברוכים הבאים לקופטר דיל. אני מסקר גאדג'טים כבר כמה שנים פה ביוטיוב, זה למעשה העבודה שלי. אז אתם יותר מוזמנים להצטרף אליי לערוץ בזה שתלחצו על הכפתור האדום של להירשם פה למטה. ברגע שאתם לוחצים על הכפתור הזה, אתם תוכלו לראות את הסקירות הבאות שלי, ויש כמה דברים ממש מגניבים שמגיעים אלינו בקרוב. אז אני אסקר גאדג'טים, הצטרפו אליי, אתם תראו חלק מהסקירות האלו בעתיד אני מניח, ואולי תמצאו איזה משהו שמעניין אתכם. היום אנחנו נדבר על ה-Osmo Pocket Extension Road, שהוא למעשה מאפשר לכם לקחת את ה-Osmo Pocket שלכם, שזו מצלמה ממש מגניבה ש-DJI יצרה, ובגדול מדובר במצלמה מיוצבת, מצלמה ממש קטנה, שהיא כרגע מחוברת למכשיר עצמו, ואני יכול, יחד עם ה-Extension Road, להעריך אותה למשהו כמו 70 סנטימטר הרחק ממני, שזה יאפשר לי לקחת צילומי סלפי, ולעשות הרבה מאוד דברים מגניבים שלא יכולתי לצלם בלי ה-Extension Road הזה. עכשיו, למה אתם רוצים את זה? אתם רוצים את זה כי בסופו של דבר לאוסמו פוקט עצמו אין זווית, אין אופציה לצלם בזווית צילום רחבה. האוסמו פוקט בניגוד למצלמות אקשן, או כמו לדוגמה ה-DJI אוסמו אקשן, לא מצלם בזווית רחבה. ברגע שאתם תרחיקו אותו מכם, כמו שאתם עושים עם מקל סלפי בטלפון הנייד שלכם, אתם נהיים יותר קטנים ואתם מקבלים יותר מהרקע. זה מצוין בשביל תמונות thumbnail, תמונות שאתם שמים לסרטונים ביוטיוב, תמונות משפחה, או באופן כללי וידאוים שבהם אתם רוצים להראות את הרקע או את מה שיש מאחוריכם. היה קצת קשה לעשות את זה, כמו שאתם יכולים לראות כבר עכשיו, עם האוסמו פוקט עצמו, בלי ה-Extension Road. עם ה-Extension Road, אגב, זה נראה ככה. אז יש הבדל מאוד מאוד משמעותי, כמו שאתם יכולים לראות, אני באמת יכול להראות לכם את הרקע מסביבי. אוקיי, אז ככה זה נראה לפני שאתם פותחים את ה-Extension Road לטווח המקסימלי שלו, ובואו נפתח אותו עכשיו. וככה זה נראה שאתם פותחים אותו עד הסוף. אז כמו שכבר אפשר לראות, המצלמה התרחקה ממני, אז מעניין אותי לשמוע מכם איך אתם שומעים אותי עכשיו, האם זה בעצם ריאלי שאני אדבר על המצלמה שהיא כל כך רחוקה ממני עכשיו, אבל אפשר לראות שהיא באמת רחוקה וזה נותן לכם יותר טווח מאחוריי למה שנמצא שאתם רוצים להציג את זה בווידאו. אחד הדברים המגניבים ב-Extension Road שיש לנו ב-Osmo Pocket זה אפשרות להפעיל אותו ולכבוד אותו ובכלל לשלוט בו מתוך ה-Extension Road עצמו. אם אני לוחץ פה על כפתור ה-Function, אני למעשה מפעיל את ה-Osmo Pocket, אני כבר רואה את המסך שלו פה. עכשיו במצב הזה לדוגמה, אין לי את הטלפון מחובר למכשיר, אז מה שאני יכול לעשות זה לסובב או להזיז את החלק הזה שאמור להחזיק את הטלפון, ואז אני עדיין יכול לראות את המסך שלי, מסך של האוסמו פוקט עצמו. אם יש לי את היחידת ויירלס מודול של האוסמו פוקט, או אם יש לכם אותה, כי לי ספציפית כרגע עדיין אין, ואני מצפה שיהיה לי אותה בעתיד, אני פשוט יכול לחבר אותה בחלק התחתון, ואז לקבל לטלפון הנייד שלי את התמונה בלייב, שזה משהו שהוא מאוד משמעותי, אם אתם רוצים לראות את עצמכם בצורה שהיא קרובה אליכם, בצורה כזאת, כי אני מזכיר לכם שב-70 סנטימטר, האוסמו פוקט יהיה שם ואתם לא בדיוק תראו מה קורה במסך, אלא אם כן הטלפון שלכם יהיה פה. מצד שני, אם אתם רוצים סאונד איכותי, כי מה שקורה שאתם מרחיקים את האוסמו פוקט זה שאתם גם מרחיקים את המיקרופונים שלו, אז אתם צריכים לחבר איזושהי מערכת סאונד, ובדיוק בשביל זה חיברתי פה את המערכת סאונד האלחוטית הזו, שיכולה להתחבר ליחידה השנייה שלה, שמתחברת לפה, וככה למעשה אתם תוכלו לשמוע אותי. את היחידה הזאת, שימו לב, אתם תצטרכו מתאם נוסף מ-DJI, שזה נקרא מייקרופון אדפטור, והוא מתחבר בחלק התחתון, שמתחבר לזה, וככה יהיה לכם בעצם יכולת להקליט סאונד איכותי. אני מקווה שבעתיד אנחנו נעשה סקירה גם על הרכיב הזה, כי כמו שאמרתי, כל העניין ב-Osmo Pocket זה להשיג את האביזרים שמתאימים לכם כדי לקבל את מה שאתם צריכים לקבל. שליטה, שימו לב, ג'ויסטיק,
מזיז לנו את האוסמו פוקט. זה לא משנה כמה רחוק הוא מכם, אתם עדיין תוכלו לשלוט בו, וזה משהו באמת פנומנלי שאין לכם באף סלפי סטיק או כל מערכת אחרת שבעבר לפני זה הייתה מחזיקה את האוסמו פוקט רחק מכם. וזה אני חושב אחד הפיצ'רים הגדולים שיש פה, זה הג'ויסטיק הזה, יכולת להתחיל הקלטה ולהשיג הקלטה. משהו באמת משמעותי במקל סלפי הזה. אחד הדברים המעניינים שגם, אני לא יודע אם שמתם לב, זה שיש לי פה את הטרייפוד, שזה החצובה שלי. אבל החצובה הזאת, למען האמת, הבאתי אותה מהאוסמו מובייל 3, ואפשר לחבר כל חצובה, כי כמו שאתם יכולים לראות פה, ואני רגע אקרב אלינו את האוסמו פוקט, זה שיש לנו את המתאם חצובה, פשוט תחברו בחלק התחתון את הרגלי חצובה שלכם, ובאותו רגע אתם מקבלים סטודיו נייד, הפכתם את האוסמו פוקט שלכם לסטודיו נייד, אני יכול להציב אותו בצורה כזאת, לסובב אותו, להשתמש בסאונד האלחוטי שלי, והנה יש לי מצלמה שאני יכול לדבר אליה שעומדת על חצובה, יחסית עם פרופיל נמוך כמו שאפשר לראות פה, רק שימו לב שאם אתם מצלמים את זה ברוח, יהיה לכם קצת תזוזה פה, אז אולי אתם תרצו רגלי חצובה קשיחים יותר ממה שאני קיבלתי עם האוסמו מובייל. שני דברים שאני הייתי מצפה ש-DJI קצת אולי ישפרו בגרסאות הבאות, אם יהיו כאלו של המוצר הזה. והדבר הראשון זה שאם יש לכם את היחידת וויירלס מודול שמתחברת פה בחלק התחתון, אז אתם לא יכולים, נכון לזמן הפקת הסרטון הזה, לחבר את המיקרופון אדפטור. אני מקווה שאני אזכה לבדוק את זה, אבל ראיתי מספיק אנשים באינטרנט שמדווחים על זה שזה בעיה אמיתית. והחיסרון פה הוא שאתם תצטרכו לבחור בין מיקרופון איכותי לבין היכולת למוניטור, לראות את מה שאתם מצלמים, שזה קצת מבאס שאי אפשר את שניהם, כי זה הכל פה DJI וזה עדיין כנראה בלתי אפשרי. מעבר לזה, אי אפשר יהיה גם להטעין את האוסמו פוקט בזמן שהוא עובד, בזמן שיש לכם את המתאם מיקרופון הזה, כי הוא משתמש לכם ב-USB, ב-USB-C פה, ה-Lighting Jack, וזה בעיה רצינית, כי זה אומר שאם מת לכם הסוללה באוסמו פוקט, אז אתם תצטרכו להביא אוסמו פוקט אחר, כי אי אפשר להחליט פה סוללה. אז גם בזה אני מצפה ש-DJI יעשו עם זה משהו. שומעים אותי DJI? והדבר השני שאני חושב ש-DJI צריכים לשפר במתקן הזה, זה שהוא פשוט מסיבי מדי, הוא ענק, גם אחרי שאני סוגר את הכל. אני מאוד אוהב את זה שהוא, שאפשר להרגיש אותו בצורה נוחה עם הידיים והכל, אבל הוא באמת גדול. גם אם אני מפרק את האוסמו פוקט עצמו ומוציא את כל האביזרים, אני עדיין מקבל פה מוצר יחסית גדול בתיק שלי. ובואו נדבר על זה רגע, אתם לא רוצים להכניס את האוסמו פוקט בצורה הזאת לתיק שלכם, כי זה אומר שהוא כמובן המצלמה שלו תיפגע. למה אתה לא? אני לא חיפיתי אותו, איזה מזל ששמתי לב לזה. אז כן, ככה זה נראה, שאתם סוגרים אותו עד הסוף, אפשר לשים אותו בצורה הזאת או בצורה הזאת, אולי לא, בצורה הזאת זה יהיה המקסימום שאנחנו נוכל לצמצם אותו. אתם רואים, יחסית יש פה נפח גדול, מוצר יחסית גדול, וזה קצת מבאס, אולי הדרך לצמצם את זה עוד יותר, שזה היה נסגר בצורה הזאת או משהו כזה. אולי זה הופך את זה לפחות יציב, אני לא יודע, אני מאוד אוהב את ההרגשה שלו בידיים, ומצד שני, הפרופיל של המוצר די גדול. אז האוסמו פוקט אקסטנשן רוד עבורי הוא השדרוג הכי גדול לאוסמו פוקט, ובגלל שאני מסתמש באוסמו פוקט הרבה, עד היום לא יכולתי לעשות את זה עם צילום שהאוסמו פוקט קצת רחוק ממני. ועכשיו אני יכול לעשות את זה, אז אני מניח שבטיולים הבאים שלי אתם תראו את ההשפעה כמובן על הוידאו, ומי שראה את סדרת הוולוגים שלי לאחרונה מהולנד, יכול להיכנס לשם ולנחש מה צילמתי עם האוסמו פוקט ומה לא. אני שם לכם לינק בכפתור ה-i פה למעלה. אם אתם מחפשים לשדרג את האוסמו פוקט שלכם או לקנות אוסמו פוקט באופן כללי, עכשיו אתם יכולים לצלם גם מרחוק עם מקל סלפי שיש לו גם אפשרויות של כפתורי שליטה ועוד הרבה מאוד פיצ'רים כמו האפשרות לחבר מיקרופון איכותי. אז סך הכל באמת שדרוג מצוין, מחיר לא גבוה אגב, ו-DJI מוכרים אותו בחנות DJI בישראל פה בהרצליה, זה משם מגיע אגב, אז תודה רבה להם. וזהו חברים, נהניתם מהסרטון הזה ואתם רוצים לראות עוד סרטונים, אל תשכחו להירשם, אלא אם אתם רוצים לראות אותי מנסה להגיד את כל מה שאמרתי עכשיו באנגלית, תחצו פה כדי להגיע לרוטורדיל, ויש לנו פה שני סקירות שאני חושב שיעניינו אתכם, כי הן מאוד רלוונטיות לסקירה הזאת. אני הייתי צביקה מקופטרדיל, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, יאללה, ביי.